devant. Non, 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 mais plus on est Oh, you're going to be attacked here, I think. איזה זי עם הנשק הדוחה הזה. לא, אתה יודע איך. זהו מאחורינו, זהו, יש עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד מולך. נפל, נפל, נפל. ברחתי, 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 עושים את הכיבוי. יאללה, בואו, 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 מעולה. מישהו קופץ. Friendly loadout drops on the way. Gas is closing in. Look at the BP on this fucker. The traffic on the Shikhin Port. Ah, I'm cool about Hanut. Be advised, enemies deployed a buy station. Okay, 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 you do. UAV is being refueled. RTB at this time. יש להם לא יודעת פה. איך הוא ידע שאני פה? אני פורץ לגג, אחי. הוא כבר על הגג, אחי. אחד אחד. טים וייפ. הנה, הנה, מתחתיי, הם עולים אליי. צריך עזרה, צריך עזרה, צריך עזרה, צריך עזרה. דוגו אותו, דוגו אותו. לא, הוא בא לסיים אותי, יופי. יופי, סיים אותו, סיים אותו, סיים אותו, סיים אותו, סיים אותו, סיים אותו. איזה פוקסיונר, באמת. מה זה מתחתיי? אוי, מעליכם יש. כמה דקות? זה הגזם את הבנזון הזה, שם אותו. רב 9, ואני גם בן זונה. יש לו פיירית גבוה מדי. אני הולך לקאסל, אחי, יש פה צוות על הפאקינג קאסל. עכשיו קפצו עליו. אני פאקינג מת, אחי. אני פאקינג מת, ברחתי, אני צריך עזרה. הוא בא עליי. אני פאקינג מת. אני פאקינג מת! על הגג, על הגג מולנו, על הגג מולנו! מי פורצת? לא, הם אפילו את ה-UAV הקטן הזה. הם יודעים שאנחנו פה, אחי. אני אומר שהם ימות. לא, לא, אחד מתחתנו פה. Set up the score. Yo, how are you? Hey, that BP, hey, that BP, aki. Good work. I'm telling you, aki. Facebook, Facebook, libe alav, aki. He's dibur alav. Al BP, BP 50. אני אריק לו UAV בחנות. Need recon overhead. פה אף אחד, יפה.
יש פה מולי? איפה אתם הולכים? אה, אני הולך. לא יודע, הייתי פה... Enemy soldier incoming! אין, זה עולה, מישהו... מי זה? מישהו קפץ פה? מה הוא עושה? אחד במים, מתחתיי. הרגתי, הרגתי אותו. עוד אחד נפל, עוד אחד נפל. מת. לא, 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 חבש הוא חזר. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. עוד אחד, עוד אחד, תרגע, עוד אחד, תרגע, אחי. טוב, זה עכשיו את זה. זה היה יפה. בואו, אתה בא ממול, עם הדראפל. הנה, בן הציונה, יש פה אחד מולי פה. 25. איך איש הולך? טמבל. עם וייפ. הנה, יש צוות על הגג פה. וואי, מה אני יכול לעשות להם, אחי? מה אני יכול לעשות להם? לא, אשתו שאתה ירו בי. אני פה בסייף, אחי. לא, לא, אתה לא בסייף, אתה לא בסייף. איתן צריך לקבות. איתן, נשאר שם, מה אתה עבור לי? לא, מאיפה הוא יורה בך? לא, לא, הנה, הנה, אני בוא אליי, אני קופץ, אני קופץ אליו, אז זה אישי. יש, שפעתי שתיהם, אחי. פאקינג אקדח הזה. זה בדיוק שלך, זה בדיוק שלך. We located the rest of them. Gas again. Is moving. Mesh, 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 mesh. You're going to be outside the safe zone. Wow, where's on the chef? Mefo, mefo. אני חייב ללכת לבית רק ממול, אחי. בוא, בוא איתי, אילי, בוא. או, שיט! הוא נפל, הוא נפל, הוא נפל, הוא נפל. תסיים אותו, סיים אותו ממול. חבש הוא בבית ממול, חבש הוא בבית ממול. בוא, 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 בוא לבית הזה, בוא לבית הזה, בוא לבית הזה, יש פה אחד אחרון. תנס, תנס, פה למעלה, אחד אחרון, אחד אחרון, ילד, אל תפחדו, אל תפחדו. הוא למעלה, הוא למעלה, הוא למעלה. תהיו צמודים, שאחד לא ייפול. פתח, פתח. קאפר, ידעתי, טוב מאוד. לא, זה וייפ אחי, בטח שזה וייפ. נראה לי. מישהו קופץ. איזה SMG יש לו?
חכם, תודה לאל. אני קופץ הבית הזה ממול פה. אתה מה, לא, אני קופץ את זה. זה יותר בית אסטרטגי. יותר בית גובה, עדיף. יש פה אנשים. הופה, אחד בחוץ. וואו, יורים מלמטה, סביב מלמטה. Get your squad to the safe zone. No one gets left behind. איתן, דשייתי, איתן, דשייתי, דשייתי. שייר פה, שייר פה. צריכים... הנה, הנה. מה זה הנשק הזה? טאק. טאק הישן, אחי. שיישב הבית הזה, מה לך? כרגע. אני לא רואה מקום. איזה נשק זה, ולכן, עוד איזה מהרצפה, אחי. איזה נשקים יש פה? אחי, תראה איך אנשים באים פה שמאלה ימינה, אחי. איזה זון מושלם, אחי. איתי לוי. טוב, יש... לא, כזה חי סתם לראות. מה, זה בן אדם? אוי, איזה בן אדם לרגע. מישהו מעלינו? אי מעלה, כמה כדורים פגעתי בו, אחי. שומע אותו. איזה נשקים יש לו? בטח. בטח. הופה. אני הולך לגשר, אחי. אוי! אוי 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 אוי! 2,000 שם, אחי. הם עדיין שמה? הנה, הם בתוך היד עצמון, מה עם היד עצמון? הם בתוך המים, אחי. וואי, מישהו אחר מזיין אותם, אחי. אחד שבוע, אחי. פוט את זה. טמבל, מה אתה חושב? לא יודע שאתה בא משם? סיים אותו. מכיר סוף הגנים. טוב איתה, תודה רבה, דרך שבא. טוב. לא, נו, ניצלתי. קודם. זה נפל. לא מאמין לך. הנה, אחד נפל. יא, ביזה לי פה. כן. לא, סולו. That's a win. Way to take what's yours. איזה משחק, איזה קלאץ', אחי.